אהלן חברים וחברות, מה העניינים? כאן יגאל, אני מקווה שאצלכם הכל טוב. היום אני רוצה לדבר איתכם על כלי הפיינט. כלי הפיינט נמצא כאן תחת מודול לייברי, כשאנחנו נמצאים במצב צפייה של גריד, אז אנחנו נראה כאן את הפחית הזאת. למי שזה לא מופיע, אז צריך לסמן כאן בווי את הפיינטר הזה. מה שקורה זה את הדבר הבא. כשאנחנו נלחץ על כלי הפיינט, הלייטרום תאפשר לנו לצבוע או להטיז על תמונות מסוימות הגדרות או פרמטרים מסוימים. זאת אומרת שאם אני אבחר במקרה הזה משהו שהוא לא פוגע, לצורך העניין לייבל, שאמרנו לייבל זה הגוונים האלה שמסביב לתמונות, התוויות צבע האלה שמסביב לתמונות, ואני אבחר את הצבע הסגול. אז עכשיו בעזרת הצבע הסגול אני יכול פשוט ללחוץ כאן עם הפחית הזאת על תמונה ולצבוע אותה פשוט עם הסגול הזה, עם תווית צבע הסגולה. אני יכול גם להחזיק קליק אחד ארוך, אוקיי? לא עוזב את הקליק, צורה כזאת, לחיצה ארוכה, לא עוזב את הקליק, ואני צובע את כל התמונות האלה בסגול. אני יכול גם בעזרת הפיינטר הזה, בעזרת הפחית צבע הזאת, גם להגדיר הגדרות שהן בעצם פריסטים על התמונות. זאת אומרת, שאם אני לחץ כרגע קליק אחד על תמונה כאן, אני פשוט אגדיר לאותה תמונה את הפריסט Desert Life, ואם אני אכנס לאותה תמונה, אז אותה תמונה נערכה, אתם רואים? קיבלה את העריכה. אז זה אומר שאם אני אחפש כאן אפילו איזה, בוא נחפש כאן איזה משהו שהוא קצת יותר קיצוני, אני אקח את ה-black and white הזה, ואני אתחיל לסמן, לייטרום פשוט תעשה את העיבוד ברגע, ואם אני ארצה קליק אחד ארוך על כל התמונות, ואותם התמונות כבר קיבלו את אותה הפריסט. צורה כזאת, והחלנו על התמונות האלה את הפריסט. אוקיי? אפשר גם לעשות את הדבר הבא, לסובב את התמונות, rotation, ואז אם אני אבחר בצורה כזאת, אני מסמן את כל התמונות, החיצה הארוכה לא עוזב, וכל התמונות קיבלו סיבוב. כנ"ל אם אני רוצה לסובב את זה ל-left, לצד השמאלי, באותה צורה, לייטרום תסובב את כל התמונות. יש כאן כל מיני אפשרויות שאתם יכולים לסמן, ואם אני אבחר לדוגמה את הבסט 2018, אני אגדיר את הקולקשן הזה כמטרה. למי שלא מכיר את הקולקשנים, אז אני מזמין אותו לצפות בסרטון של האוספים שיצרתי. אם אני אגדיר את זה כ-Set as Target Collection, ואז עכשיו כשאני נמצא במצב של All Photographs, אני אוכל לבקש מכלי הפיינט להעיף את התמונות האלה לטארגט קולקשן, שבמקרה הזה זה נקרא בסט 2018, ואני פשוט אלחץ כאן קליק ומשיכה ארוכה, וכל התמונות, אתם תשימו לב כאן, המספר פשוט לא מפסיק לעלות כל זמן שהקליק שלי לחוץ. כמובן שאני יכול גם לעשות את זה קליק קליק על תמונה תמונה, לפי הצורך ולפי הרצון. זה כלי הפיינט, זה כלי שיכול לעזור הרבה כשצריכים לעשות עבודה מרובה לקבצים מרובים באפשרויות שהוא מאפשר לנו. קצת אפשרויות, אבל זה נחמד לדעת שזה קיים. זה הכל לגבי הכלי הזה, לא יותר מדי. ותודה רבה שהייתם איתי, אם המדריך הזה עזר לכם, תנו לייק ותכתבו לי בתגובה מה הדבר הבא שתרצו לראות. אתם מוזמנים להצטרף ולצרף חברים לקהילת הפייסבוק שלי, לייטרום טיפס, ולהירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. אנחנו נמצאים גם בטלגרם, ואפילו יש גם רשימת תפוצה למייל למי שמעדיף. בכל מקרה, אני מצרף את הלינקים הרלוונטיים בתגובה הראשונה. שיהיה לכם אחלה של יום, אני הייתי יגאל, נתראה בסרטונים הבאים.